ממתי אתה שייך בבית? לא הבנתי. הגברת לא ממש לוקחת חלק בפעילויות בבית. האמת שאני אפילו לא יודע אם היא יודעת אם בכלל יש לה מושג כביסה. למה אפשר לתקוף? יש לי מלא דברים על הראש. גם צריכה להיות עם ילדים, גם צריכה לעבוד בחוץ. סבבה, לא מתווכח. יצא במקרה ששמעתי על המחבשת החדשה של LG, שגם מכונת כביסה וגם מייבש באותו אחד, דבר שגם חוסך המון המון זמן. אבל מפה והלאה זה כבר אחריות שלך. אחריות שלי? תגיד, מתי הפכת להיות שייך בבית? מה זה אחריות שלה? חוץ מזה, יש לי מיליון דברים לעשות, וגם הזכרתי, אני לא טכנולוגית. חלאס אם אתם רוצים. המחבשת של LG חוסרת לך זמן. נגמר, לא צריך יותר להוציא את הבגדים, לחכות שהמכונה תסיים, להעביר למכונה השנייה, לחכות שיתייבש. זהו, הכל בפונקציה אחת. לא רק זה, גם יש פה קצת קיטור. הבגדים יוצאים רעננים ובלי קמטים. מה אני צריכה קיטור? זה טוב לאסטמה, זה טוב לאור רגיש. תגיד לה על השמדת כמעט 100% מהאלרגנים. נכון. מבחינתך, מה שאת צריכה לדעת זה שזה טוב לאור הרגיש שלך, זה טוב לאור של הילדים, זה טוב לאחותך עם האסטמה. עוד דבר, בוא נגיד ויצאנו למסעדה, ועכשיו חזרנו הביתה, ולשמלה שלך יש ריח של סיגרות וצ'יפס. אנחנו לא משנים לילדים. סבבה, אבל נגיד שחזרנו הביתה, חוצה מסריחה, ואת רוצה לבוא שאתה למחרת שלא יהיה לה את הריח המסריח של הסיגרות. פשוט מכניסה אותה לרענון קטן עם הקיטור, ויוצאת כמו חדשה. נשמע כמו חלום.